היה לי סיפור של איזה בחור שאמר לי, באמת בהלצה אחרי שיעור שלי, הוא מציל היה הרבה שנים באיזה חוף ים בישראל, והוא בא לשיעורים שלי. והוא בא אליי בשאלה מה זה מצחיקה, ואמרתי לו, מה צדיק? אז הוא אומר, תשמע, אני 3 שנים שומע אותך, אדם קשה לי קצת עם הגילים, אני כולי קעקועים וזה וזה וזה, אבל תקשיב, יש לי שאלה, אני מתחבט עם עצמי. לפני הרבה שנים הצלתי איזה בחור, בן 17, מתביעה בימי ספירת העומר. גדל אותו בחור, נהיה כבר בן 30, עברו 13 שנה, והבחור הזה, אני שומע שהולך חופשי עם נשואות. האם אני השם שהצלתי אותו, הרב? אמיתי, מציל בחוף ים. אומר לי הרב דוד, אני הצלתי אותו, כולם תפכו לי לשכם וזה, מה זה? קיבלתי תעודת הוקרה, נגמר, שכחו ממני. אבל למה בחורצ'י כזה, השובב הזה, לא רק שהולך בנהנה, גם אני הייתי בחור שעושה חיים. בסוף גיליתי שזה לא כל כך חיים, בסוף שאלים על החיים האלה הרבה. אבל זה, אומרים לי, מה זה? היה עם האישה של החבר שלו והיה עם אשתו של ההוא, ומה זה? אצלו בחורה נשואה, זה כמו לעשות מצווה. האם זה עליי? אמרתי לו, זה בדיוק מה שאמרו הרוגי לודקיה. אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה, אוי לנו, שנתפסת על דברים בטלים. להציל אדם בישראל זה דבר גדול, זה קודש קודשים. אין שאפשר לעמוד במחיצתך, אבל להציל את הנשמה של יהודי, להציל את החיות שלו, איך הוא יחיה אחרי היום, עם מה הוא יצא מכאן אחרי השיעור, עם מה הוא יצא מכאן אחרי השיחה, איך הוא יצא מכאן אחרי הדרשה? מה הוא יקבל לעצמו כדי לא סתם לחיות, אלא לחיות חי אמיתי, חי השם, חי נאום השם, להיות אדם חי באמת? כמה אנשים סביבנו פה חיים, ואין להם חיים. יש להם רקנות בחיים, יש להם אפור בחיים, שחור בחיים, עצוב בחיים. אתה רואה אותו חי אבל חי מת. אתה רואה אותו חי אבל חי כי הוא צריך לחיות, כי אסור למות, אסור להתאבד, כי יש ילדים שההורים לא ייקחו את זה קשה. אתה רואה בחורים צעירים, לא בא להם לחיות. אנשים מבוגרים, סבו מהחיים. הפכנו להיות דור שאנשים הולכים, מתים מהלכים. הפכנו דור שאנשים פה חיים, אבל חיים בקושי, בקושי חיים, וגם כבר לא רוצים לחיות, כי ראו הכל בחיים. בחורה בת 17 היום, שבעה. סבתא שלי בגיל 72 עוד, הייתה עוד, רצתה עוד לראות, לא טעמה הכל. היום בחורה בת 17 כבר. טעמה כי טוב, סחרה, לא יחבא, הטלפון בלילה נראה. כל היום בטלפון, כל היום בהתכתבויות, שולחת תמונות הזויות של עצמה, סרטונים, אחר כך מתביישת, מתאבדת, חולנים, שוגעים. זה נקרא חיים? זה נקרא חיים?